אופיר, בן שטרית, בת 17, ממושב נרגלים, ליד אשדוד. תקשיבי, עזבי הכל, עזבי הכל. מהשנייה הראשונה שהתחלת לשיר, נכנסתי ללב, ותקשיבי לי טוב, את לא תצאי לי מהלב בזמן הקרוב. תודה. זה פשוט, כאילו, ישר לפה, ישר לפה. את מדהימה, את מרגשת. הצלילה, נקייה, מלאכית. את צריכה להיות איתי בנבחרת. רק איתי. אני באתי לתוכנית הזאת של The Voice בשביל לשמוע קול כזה. את דתייה? כן. את גם מסלסלת, שמעתי. כן, אני גדלתי בבית עם פיוטים. אני באתי מהמוזיקה האנדלוסית. ואת יודעת, יש, את יודעת מזמורים וכאלה? כן. יש מצב שאת מצמררת לי את הלב? יחידה היה גנה ולגן רבה הללי יוצרך לבבות בוכה כי כולך ערב ומרך נווה איילת אהבים ויעלתכם. גדול, גדול. תעשי את עצמך מתלהבת מהם ותבחרי בי. קודם כל, זה שאת, כאילו, אדם עם מסורת מסורתית, זה דווקא מתאים בול, לעבוד עם מסורת כמוני. אין זמן מאוחר לחזור בתשובה. וואלה, כן. לא, אני כבר מאוד קרוב לדת. בזכותי. בזכותם, בזכות אביתר בנאי, אני מאוד קרוב לדת, נכון. אבל בשנייה האחרונה אני בורח. בעיניי זה כאילו לא ניגש כאן של דתות ואמונה. יש כאן חיבור בעיניי מאוד נכון. ענייני מוזיקלי, סלח לי שלומי, שרי, סלחו לי, איתכם זה יישמע בעיניי, משעמם, זה יהיה מאוד מאוד צפוי. חבל שאתה חושב ככה. זה דעתי לגמרי, איתי זה יישמע מאוד מאוד אחר, יישמע מיוחד. גם איתי זה יישמע אחר. את רוצה שאני אגיד לך בערך זה יישמע אם תעבדי עם אביב? זה יישמע ככה. צורמי שטה... אני יכול להגיד שמבחינתי, אם את נשארת בעולם הזה של ה... של הפיוטים והארוך הזה, אותי אישית זה לא מעניין. יש לך בעיניי קול יפהפה,
אנחנו כבר למדנו מהעונה שעברה, שאני אחד שהשקיע מאוד מאוד בחברה שלי. את מאוד שמה תבלתי שמה, מאוד. ואני זקוק לקולות שיש לך, ותהיה אמיצה. תודה רבה. רק מילה ממני לפחות, אנחנו לא הסתובבנו, יש לך משהו בכל, אם אני יכול להגדיר את זה, טהור, זו המילה הכי טובה שאני יכול להגיד על הקול שלך. יש בך משהו צנוע שזה בעיניי דבר גדול. חשבנו שזה טיפה רך מדי בשבילנו, כי אנחנו שני פירי אדם, אין מה לעשות, אבל תראי, שלושה מכובדים ביותר הסתובבו, ואני חושב שההמשך שלך יהיה וואו. תודה רבה. זה ממש קשה לבחור כשרואים את זה מהצד השני ולא מהטלוויזיה. תחשבי אבל טיפה גם על הרייטינג, אביב גפן ודוסית. השאלה אם זה יחזיק מעמד, אתה יודע, לא? זה לא אמור. היא יודעת, היא יודעת מה היא אומרת. יהיה אור גדול. היא יודעת מה היא אומרת, היא רוצה להגיע לסוף. נו, ואחרי הסוף? לי יש לב ממש גדול. אני אשמח שנגיע ככה עד הסוף. תודה רבה. תחשבי טוב. קחי אוויר. אוקיי, אז אני... את צריכה להחליט אבל בעצמך. את יודעת יותר טוב מכולם. להגיד לכם את האמת, אני באתי ממחשבה ראשונה שרציתי מאוד מישהו, וקצת היה שינוי בדרך, ואנשים המליצו דברים אחרים, אבל אני חושבת שהכי חשוב בסופו של דבר זה ללכת עם הלב, ועם מה שבאמת מרגישים שנכון. ואני חושבת שאני אלך עם אביב. שרה טוב. אמיתית. כן, מאוד. אמיתית. אמיתית. לא מזויף. כן. זה מה שמגניב.